של דוקטור אמנואל נבון, אוניברסיטת תל אביב. שלום לך דוקטור נבון. שלום רב. טוב, תשמע, היחסים של ישראל ודרום אפריקה הם מורכבים, תכף ניכנס אליהם, אבל איך אתה היית מסכם את דמותו של נלסון מנדלה? הייתי אומר שהוא היה אחד הדמויות הבולטות והחיוביות של המאה ה-20, בעיקר, אני חושב שההישג העיקרי שלו זה היה המעבר המוצלח משלטון השלטון החדש, בלי שפיכות דמים, בלי נקמות. אני חושב שהצעד שלו להקים ועדה לאמת ולפיוס היה צעד נכון ונבון, במקום להקים בתי משפט ודברים כאלו, וגם זה שהוא התנגד לזרעים הקיצוניים במפלגה שלו, ה-ANC, שרצו להקים שם כלכלה סוציאליסטית, להשתלט על המחות ועל הנכסים של הלבנים, הוא שמר על שלטון החוק, על כלכלה ועל שלטון ליברלי, ועם כל הבעיות של דרום אפריקה היום זה בוודאי מצב לא מושלם, אבל אני חושב שהוא ייזכר כמי שהוביל בהצלחה את המעבר הזה. עכשיו בוא נעשה קצת סדר ביחסי ישראל דרום אפריקה, כי שמעתי את חבר כנסת בוז'י הרצוג מתייחס לאי נסיעתו של נתניהו, ושמעתי את אלון ליאל מדבר על פרס, למה הוא כן היה צריך לנסוע או לא צריך לנסוע. בעצם את הרומן הגדול עם דרום אפריקה, עם משטר אפרטהייד, מתחילה ממשלת רבין הראשונה, ושר הביטחון באותה ממשלה הוא שמעון פרס. כן, למעשה המדיניות ההתקרבות לדרום אפריקה התחחשה אחרי הניתוק הגדול עם שאר מדינות אפריקה במלחמת יום כיפור, אחרי יותר מעשור של פיתוח יחסים הדוקים בין ישראל לבין מדינות אפריקה. היה באמת ניתוק במלחמת יום כיפור תחת הלחץ של מדינות ערב, וישראל הרגישה שזו הייתה בגידה לכל דבר ועניין, וכתגובה התקרבה לדרום אפריקה של שלטון האפרטהייד. כשאמרת, מי שהתחיל את המהלך הזה, את המדיניות הזאת, זה היה יצחק רבין. גם שמעון פרס לאחר מכן היה מעורב במדיניות הזאת, ואין ספק שהמדיניות הזאת התחילה בתקופה הזאת, אבל צריך גם לשים את הדברים בפרופורציה. באופן יחסי, המהות של היחסים בין ישראל לבין אפריקה בתקופת האפרטהייד לא הייתה יותר עמוקה או ענפה מיחסים בין מדינות כמו צרפת, בריטניה או ארצות הברית. וזו הנקודה, כולם מתייחסים לישראל כאל מצורת, כמי שקיימה יחסים עם משטר מצורע, אבל בעצם ישראל הייתה לפעמים זרוע ביצוע עבור המעצמות המערביות, עבור ארצות הברית, עבור צרפת, עבור בריטניה, שהיו צריכים את דרום אפריקה של האפרטהייד כנגד הגוש הסובייטי. בדיוק, מי שהחזיק את השלטון של האפרטהייד בידיים, אפשר לומר, זה בעיקר ארצות הברית בבריטניה, שצריך לומר שהייתה להם מדיניות מאוד צבועה, מצד אחד לגנות את השלטון של האפרטהייד באופן רשמי, אבל מצד שני הם אלו ששמרו על השלטון, מכיוון שהם לא רצו שברית המועצות תשתלט על המדינה הזאת באמצעות מפלגת ה-ANC, שהייתה פרו-סובייטית. מהרגע שנגמרה המלחמה הקרה, בריטניה וארצות הברית נטשו למעשה את דרום אפריקה. כלומר, ברגע שברית המועצות התפרקה לגרורות, הפוסטרויקה, ואחר כך באמת הסוף של ברית המועצות כברית המועצות, תם זמנו של האפרטהייד. ואם ברית המועצות לא הייתה מתפרקת, נניח, אלא רק כעבור 10 שנים, אז נלסון מנדלה יושב עדיין 10 שנים בכלא. בדיוק. אני חושב שאחד הגורמים העיקרים, אולי הגורם העיקרי להתמוטטות של שלטון האפרטהייד, זה באמת ההתמוטטות של ברית המועצות, וזה רק בזכות ההתמוטטות הזאת, שכפי שאמרתי, המערב נטש את השלטון האפרטהייד, ושמנדלה השתחרר מן הכלא. מנדלה השתחרר מהכלא בזכות זה שברית המועצות הפסיקה להוות איום כלפי דרום אפריקה בעיניהם של המדינות המערביות. זה מעניין, כי אני ראיתי שם את ג'ימי קרטר, ובתקופתו היה גם יחסים קרובים בין ארצות הברית לדרום אפריקה, אבל זה לא מפריע לכולם לגנות את ישראל. דוקטור מנואל נבון, תודה רבה על ההבהרות האלה. תודה, חשובות, ערב טוב. תודה. ונושא אחר.